הלו. עכשיו אני רוצה להראות לכם כיצד ליצור תמונות בסגנון הזה בצבע ורוד. תראו איזה מקסימה, ורודה ויפה היא. ממש אהבתי אותה. הפעם מה שעשיתי זה נכנסתי ל-Text to Image, בחרתי את ה-AI Glass Art Generator, כפי שאתם רואים, ואז נכנסתי לפה. אנחנו מקבלים את כל האופציות, Choose Style, ונכנסתי לסטייל של Glass Element. כתבתי A female, pink hair, face and body, wearing a pink dress, big eyes, smiling, looking at the camera. אותו דבר כתבתי ב-Glass Art Detail, ופה בחרתי את ה-9/16, אתם יכולים לבחור מה שבא לכם, או איזה גודל שאתם רוצים, ולחצתי כמובן על Generate. בואו ננסה לכתוב, בואו נגיד, wearing a pink hat. אוקיי? wearing a pink hat. הוספתי את המילה wearing pink hat. ואני לוחצת על Generate. בואו נראה מה יצא. והנה, תראו מה יצא. wearing a pink hat, pink dress. פשוט מדהים. עכשיו תנסו אתם ותראו מה יצא לכם. יאללה, נהדר. עכשיו אנחנו ממשיכים. הפעם החלטתי ללחוץ על הסטייל שכתוב בו attached glass. אוקיי? וכתבתי את אותו פרומפט. אותו דבר בדיוק. A female pink hair, face and body, wearing a pink dress. Big eyes, smiling, looking at the camera. הפעם בלי כובע, לא רשמתי כובע. אותו דבר אני מעתיקה את אותו פרומפט ב-Glass Art Details, ובחרתי ב-9/16, ואני לוחצת על Generate. בואו נראה מה יהיה. וקיבלנו את היפיופה הזו. איזה יפה, תראו איזה יפה היא. כמובן שאני שומרת אותה וממשיכה הלאה. ועכשיו אני רוצה לנסות פה את הסטייל הזה. ושוב כותבת כאן את אותו פרומפט. פה אני משנה לפינק. ועכשיו אני לוחצת על Generate. בואו נראה מה יהיה. והנה קיבלנו, וואו, איזה מדליק, פשוט מטורף. קיבלנו אותה, יפהפייה, שומרת במחשב, וממשיכה הלאה. אני מקווה שגם אתם תצליחו ליצור דמויות מקסימות כאלה, ואל תשכחו, זה חינם. אז תשחקו, תתנסו, תלחצו ותהנו. שיהיה לכם יום קסום.